נוזיר דף נ"ו, אנחנו מתחילים בסוף עמוד הקודם, אוסיף רומי בר חומר. רומי בר חומר בא להקשות על רב חיסדא. רב חיסדא דיבר על המשנה. המשנה אמרה שהמצורע בימי חלוטו ובימי סופרו, אז הנזיר לא מגלח על זה, ואינו סותר את הקודמים. הוא מתחיל ומונה מיד. מבואה במשנה. שהימים עצמם שהוא היה טמא בהם הם לא עולים לו לחשבון. בא הרב חיסדה ואמר בעיקרון הם כן לא עולים לו. רק המשנה עוסקת בנזירות מועטת שהוא צריך לגדל מחדש שיער של שלושים יום. אמר בנזירות מרובה הם באמת עולים לו לתוך הנזירות. אז על זה בא עכשיו רומי בר חומה ומקשה. כתוב במשנה לקמן בדף נ"ט. נזהיר שהיה טמא בספק הוא מוחלט בספק. איזה אחד קיבל על עצמו נזירות של שלושים יום, וכבר ביום הראשון, הסתבך. גם יש לו ספק טומאה, ספק טומאת מת, וגם ספק אם הוא היה מצורע מוחלט או לא. ומה סדר הדברים? מצורע מוחלט, ביום שהוא רואה שנרפא נגע הצרת מן הצרוע, הוא מזמין את הכהן, ומביא שתי ציפורים, ומגלח. אחר כך הוא סופר שבעה ימים, ישב מחוץ לאוהלו שבעת ימים, וביום השמיני, השמיני עוד פעם יביא את הקורבן שלו ויגלח. נמצא שמצורע צריך פעמיים תגלחת כדי לסיים עם הצהרת. מצורע עד שלא יביא את הקורבנות שלו, אסור לו לאכול קודשים. עכשיו נזיר, נזיר גם מגלח פעמיים, נזיר טמא. צריך פעם אחת לגלח כדי לסיים את הטומאה. ולהתחיל את הנזירות מחדש. ודבר שני, כשהוא מסיים את כל הנזירות של הטהרה שלו, אז הוא שוב פעם מגלח, ואז הוא מותר ביין. עכשיו, אם הנזיר הזה היה יודע בטוח שהוא גם מצורע מוחלט, וגם נזיר טמא, אז הכל היה ברור. הוא מיד יגלח. כיוון שכרגע כבר אין לו צהרה, תגלחת ראשונה של צהרה, ימתין שבעה שבע ימים, ביום השמיני יגלח תגלחת שנייה של צהרה, ואז ימתין את השבעה ימים של טהרה מת, ובסוף יגלח, ויתחיל שלושים ימי טהרה. כך נמצא שאחרי חמישים וכמה ימים, הוא סיים עם הכל. אבל פה שהוא לא יודע בטוח, שהוא נטמע, הוא לא יודע בטוח. שהוא היה מצורע, אז אולי הוא נזיר טהור, אסור לו לגלח שלושים יום. נזיר טהור, אסור לו לגלח. לכן אין ברירה. ימתין שלושים יום, ואז יעשה תגלחת ראשונה על הצד שהוא מצורע. וגם כן, הוא לא יכול לגלח אחר כך עוד פעם. כי אולי עד עכשיו הוא היה נזיר טמא. ועכשיו, הוא מתחיל לזהירות טהרה, הוא בכלל לא היה מצורע. לכן עוד פעם ימתין שלושים יום. ובסוף השישים יום מגלח פעמיים, ואז עם הצרת הוא בוודאי גמר. אחר כך הוא שוב צריך להמתין שלושים יום, כי אולי עכשיו מתחיל נזירות של טהרה. ואחרי זה שוב פעם יגלח, אחרי תשעים יום, ואחרי מאה ועשרים יום הוא גמר. אז זה מה שנקרא, המשנה אמרה, אוכל בקודשים לאחר שישים יום, ושותה יין ומטמא למתים לאחר מאה ועשרים יום. זה המשנה לקמון. מה כתוב על זה בברייתא? וטני עלה במה דברים אמורים בנזירות מועטת. שהוא קיבל על עצמו נזירות של שלושים יום. אבל אם זאת הייתה בנזירות בת שנה, אז הוא לא יכול לגלח בכל השנה. כי אולי הוא נזיר טהור. אז מה עושים? אוכל בקודשים לאחר שתי שנים. זאת אומרת, ממתין שנה שלמה, כי אולי הוא טהור ומגלח בסוף. אחר כך עוד שנה שלמה, מגלח בסוף. ואז עם הצרת הוא גמר. גם... ושותה יין ומטמא למתים לך ארבע שנים. בא עכשיו רומי בר חומר ושואל ועיסק כדעתך סלקין ליוהם את תזגליה בשלוש שנים ושלושים יום. מי שלמה אחרי שתי תגלחות? עד כאן אני מבין שהוא צריך להמתין שנה ועוד שנה. אבל כשהוא סיים את הצרעת בוודאי. מה עכשיו הספק שלך? אולי הוא נזיר טמא, ואז הוא יוכל לגלח מיד אחרי כמה ימים. מה אתה אומר? אולי הוא נזיר טהור? אולי בכלל לא היה תממת? אם הוא לא היה תממת, אז כל ימי הספירה על הצרת, עלו לו. הרי מה רב חיסדה אמר? שכל הימים עולים לו לחשבון, אז שימתין שלושים יום, ויגלח תגלחת שלישית. ואז מה נפשך? אם עד עכשיו הוא היה תממת, אז הוא יחכה עוד שנה. ואחרי שלוש שנים, הוא שלושים יום, הוא יגמור. למה אמרה את האמרה ארבע שנים? זה קושייה חזקה על רב חיסדה. ועוד מוטיב רבשי, רבשי מקשה עוד קושייה מהספרי. בספרי כתוב ככה, אין לי אלא ימי טומאה שאין עולים לו מן המניין. ימי טומאת מת לא עולים לו מן המניין. ימי חלוטו של המצורע, מניין שגם הם לא עולים לו. ודינו, ימי טומאה מגלח ומביא קורבן, ימי חלוטו מגלה קורבן בסופם. בגלל הצהרת. מה ימי תומתו אין עולים לו מן המניין, אף ימי חלוטו אין עולים לו מן המניין. אומר הספרי, לא, אפשר לדחות, לא. אם אמרת בימי תומתו שכן מבטל בהן את הקודמים את הימים הראשונים, לכן גם הימים עצמם לא עולים לו. תאמר בימי חלותו שמבטל בהם את הקודמים? עונה הספרי, אמרת קל וחומר הוא. ומה נזיר בקבר? נזיר בקבר זה נזיר שקיבל על עצמו נזירות כשהוא בבית קברות. הוא לא צריך לגלח, כי אין לו בכלל ימים ראשונים. ששיערו ראוי לתגלחת. השיער שלו ראוי לתגלחת של נזירות. בכל אופן, אין לו למלוא. ימי הטומאה שלו לא עולים לו מן המניין, כפי שהגמרא כבר דרשה למעלה. ימי חלוטו, שאין שיערו ראוי לתגלחת נזירות לו, לא, כל שכן שהימים לא יעלו לו למניין. ואין, יאללה לימי חלוטו. ימי סופרו מניין, שגם הם לא עולים. בסוף מתפלל למה אותו קל וחומר לא יועיל גם לימי ספרו, כי הרי צריך תגלחת בסוף. בכל אופן, אומר הספרי ודין הוא, מה ימי חלוטו טעון תגלחת? אף ימי ספרו. ומה ימי חלוטו אין עולים לו מנה מנה? אף ימי ספרו. טוב. יכול, אף ימי הסגרו כן. ימי הסגרו זה ימים שעוד לא היינו בטוחים שהוא מצורע. הסגרנו אותו כדי לדעת אם הנגע יפסה או יצטמצם, לראות מה יקרה. והדין נותן. חלות מטמא משכב ומושב, וימי הסגרו מטמא משכב ומושב. אם למדת על ימי חלותו שאין עולים לו מן המניין, לכאורה אף ימי הסגרו אין עולים לו מן המניין, אמרת לא, זה אתה לא יכול ללמוד. למה? אם אמרת על ימי חלותו שכן חלותו טעון אחרי זה תגלחת. הוא מביא קורבן, לפיכך אין עולים. תאמר בימי הסגרו שאין טעון תגלחת ואינו מביא קורבן, לפיכך יעלו מן המניין. סיכום, אומר הספרי, מכאן אמרו, ימי סופרו וימי גומרו אין עולים לו ימי הזב והזבה והסגירו של מצורע, הרי אלו עולים לו. עד כאן ברייתא. שואל רבה, שיקטן המי מיית לא, אם אמרת בימי טומאה שכן מבטל בהם את הקודמים. תאמר בימי חנותו שלא מבטל את הקודמים. רגע, על מה מדובר פה? במאי לימה בנזירות מועטת. למה זה לא מבטל את הקודמים? או בעינם גידול שיער מחדש. אלא לא, מדובר בנזירות מרובה. שיש לנו גידול שיער. וקטני שאין לו עולים לו מן המניין. עלמא לא סלקילי ימי חלוטו שמע מנד אלא כרב חיסדא. אומר את המשנה אומר רבי אליעזר משום רבי יהושע. רבי אליעזר הזה זה לא רבי אליעזר סתם זה רבי אלעזר אולי. בדור יותר מרוחם. הוא אומר משום רבי יהושע. סתם רבי יהושע במשנה זה רבי יהושע בן חנניה שהיה רבו של רבי עקיבא. כפי שנראה בסוף העמוד. אז מה הוא אומר? כל תרומה מן המת שנזיר מגלח עליה, חייבים עליה על ביאת מקדש. ו... ביאת מקדש. וכל תרומה מן המת שאין הנזיר מגלח עליה, אין חייבים עליה על ביאת מקדש. אז רבי מאיר מתפלא, אמר רבי מאיר, לא תעזו כלה מן השרץ? הרי אפילו בשרץ, שזה תרומה ערב, הוא חייב על ביאת מקדש. כל שכן תרומה מת שיש על זה הזעה שלישי ושביעי, אפילו שנזיר לא יגלח. עד כאן המשנה. אומרת הגמרא, רבי אליעזר משום רבי יהושע גמר לה, מה הוא למד את זה מרבי יהושע בן חנניה? והאה, משום רבי יהושע בר ממל גמר לה, נתניה, הברייתא מפרטת. אמר רבי אליעזר, כשהלכתי לארדסקיה, מצאתי את רבי יהושע בן פטר ראש, ככה קראו לאביו של רבי יהושע הזה, שהיה יושב את דן לפני רבי מאיר בהלכה. כל טומאה מן המת שהנזיר מגלח עליה חייבים עליה משום בית מקדש. וכל טומאה מן המת שאין הנזיר מגלח עליה, אין חייבים עליה משוביית מקדש. אז רבי מאיר אמר לו, למי הוא אמר? לרבי בן ראש. אל תהא זו קלה משארץ. אמרתי לו, מי זה אמרתי? רבי אליעזר אומר, אני אמרתי לרבי מאיר, כלום אתה בקיא ברבי ישוע בר ממן? אמר לי, אין. כך אמר לי רבי יהושע בר ממן משום רבי יהושע. כל טומאה מן המת שהנזיר מגלח עליה, חייב עליה משוביית מקדש. וכל טומאה מן המת שאין הנזיר מגלח עליה. אין חייבים עליה משום בית מקדש. אז הווי שרבי שר, אליעזר שאומר את הממרה הזאת, הוא לא שמע אותה ישירות מרבי ישועה בן חנניה, אלא משום רבי ישועה בר ממל גמיר לה. עונה הגמרא, חידוש. מתוך הקושייה הזאת אמרו, שמע מינא, כל שמעתא דמית עמרא בבית לטא, שאמרו אותה שלושה אנשים. אז קדמא יובטרא ימרינא, את הראשון ואת האחרון אנחנו מצטטים אותו. מציאה היא לא אמרינה. ולכן, כאן רבי אליעזר הוא האחרון, אמר את זה משום רבי ישוע בן חנן, ישוע הראשון. את רבי ישוע בר ממל, שהוא באמצע, לא מנהינו אותו. אמר רב נחמן ברי צורק, אף ענן נא מתנינן, נביא לזה רעיה. יש לנו משנה בפאה, אמר הנחום עליו למה, כך מקובלני מרבי מיישע, שקיבל מאבא, שקיבל מן הזוגות, שקיבלו מן הנביאים הלכה למשה מסיני. בזורע את שדהו שני מיני חיטים. שני מחיטה, אבל שני מינים שונים. אז תלוי. אם עשן גורן אחת, נותן פאה אחת. אבל אם עשן שתי גרנות, הוא נותן מכל אחת את הפאה שלו. ואילו יהושע וכלב לא ככה כחשים. כתוב, משה קיבל תורה מסיני, לו יהושע. וישוע לזקנים וזקנים לנביאים. למה כתוב מן הנביאים, הלכה למשה מסיני? כנראה כלב הוא מהזקנים. למה הם לא מוזכרים פה? שמאמינה שמדלגים על האמצעים. אומרת המשנה, אמר רבי עקיבא, דנתי לפני רבי אליעזר, מה אם עצם כשאורה שאינו מטמא אדם באוהל, כפי שאמרנו במשנה למעלה? בכל אופן הנזיר מגלח על מגעו ועל מסעו של העצם הזה. רביעי דם שהוא מטמא אדם באוהל, אין לו דין שיהיה הנזיר מגלח על מגעה ועל מסעה? ככה דנתי לפני רבי אליעזר, ומה הוא ענה? אמר לי, מה זה עקיבא, אין דנים כאן מקל וחומר. הוא לא הסביר למה. כשבאתי ורציתי דברים לפני רבי יהושע, אמר לי, יפה אמרת, אלא כן אמרו הלכה, ולא לומדים קל וחומר מהלכה. היווה היה לאומה הכוונה עצם כשעורה הלכה. הדין הזה שנזיר מגלח עליו, זה הלכה למשה מסיני? הוא רביעי דם מקל וחומר, ואין דנים קל וחומר מהלכה? עוד דילמה רביעי דם הלכה. משהו מטמא על כל אדם באוהל. ועצם כשעורה, זה רוצים ללמוד מקל וחומר. ואין דנים קל וחומר מהלכה, תושמע. עצם כשעורה הלכה, כשהנזיר מגלח על מגע ועל מסע, ורביעי דם, היינו יכולים ללמוד את זה מקל וחומר, אבל ואין דנים קל וחומר מהלכה. הדרן הלך, פרק כהן גדול, בסייעתא דשמיא.